شارع اللطرون ديروا بالكم. תעשי וידאו. אני נוסע, תעשי וידאו. יש וידאו, תעוף. תראי מה זה, על הכביש. יהודה, אם אתה לא טס מהר אני יורדת אותך. אנחנו בתוך האש. לא. אז למה נותנים לאנשים? מה יעשו? הם יתפוצצו. מה זה? שיעצרו אותם שם, הנה. יו, גם יש פה. הנה, אותם עצרו, זהו, ראינו אותם לא ימין יש גם אש. בסדר, אנחנו... הם לא צריכים לברוח מהמכוניות. וואו, צריכים לצאת מהמכוניות.